שמחה בת מרים. שיהיה רפואתה שלמה ודוד בן רחל, רבי דוד בן רחל. יש ביחזקאל, הוא מביא דבר נפלא, כי כולם שואלים איפה המשיח שדיברו עליו. טועים לחשוב שאם עושים דברים בשביל הגאולה ולא בחס ושלום עדיין, אז זהו. אבל ביסוד של האמונה, אנחנו אומרים אני מאמין באמונה שלמה, בביאת המשיח, ואף על פי שיתמהמה חכה לו. כלומר, אם כל זה חכה לו בכל יום שיבוא. כלומר, באמונה עצמה, ביסוד האמונה, תראה, בכל יסוד האמונה שמובא, זה לא מוסקה שום לשון כזאת, רק בביאת המשיח, הוא הכין אותנו הרב. הוא אומר, ואף על פי שיתמהמה חכה לו. כלומר, האמונה בביאת המשיח היא לא צריכה להיות תלויה באיזה תוצאה. האמונה צריכה להמשיך כל רגע וכל שנייה, ואם הוא לא יבוא, אחכה לו בכל יום שיבוא. יגידו, היום הוא יבוא. הוא עד לא בא, היום אני אחכה לו עוד פעם שהוא יבוא. ככה אנחנו אומרים. אני מאמין, אני מאמין באמונה שלמה יאי בביאת המשיח. אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין באמונה שלמה אליי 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 בביאת המשיח. ועד אשר, אז הוא אומר, אז הנביא ביחזקאל אומר, אבל צריך לדעת עדיין מה הסיבות ללמוד בתורה הקדושה שבאמת מתעכב הגאולה. אז הנביא ביחזקאל כותב, אחי ורעי עם ישראל היקרים, אומר הנביא ביחזקאל בל"ו, וזכרתם את דרככם הרעים ומעלליכם אשר לא טובים ונקוטותם בפניכם על עוונותיכם. לא למענכם אני עושה נאום אדוני אלוהים יוודע לכם בית ישראל. אז מביא פה הרב בצליח ישועה, מבואר הדבר, כי הגאולה העתידה לא תהיה בזכות הדור אלא למען שמו באהבה. כלומר, שמעתי מצדיק גדול, הוא אומר דבר נפלא. אנחנו אומרים בקדיש, ויצמח פורגנה ויקרב משיחה. אנחנו לא אומרים ויצמח פורגננו ויקרב משיחנו. למה? כי הסיבה שהמשיח עדיין לא בא, כי כל אחד חושב שהמשיח יבוא לפתור את הבעיה בשלום בית, לפתור את הבעיה בחשבון בנק, לפתור את הבעיה עם הילדים. אבל אנחנו צריכים לצפות למשיח ויקרא משיחו. בשבילך ריבונו של עולם משיח, אומרים פורגנה, לא פורגננו. ועצמך פורגנה, פורגנו שלך ריבונו של עולם, שיקרא משיח שלך, משיחך. מביא גואל לפני ביניהם, למען שמו באהבה. לא אומרים בשביל לפתור לנו את הבעיות באהבה, בשביל למען שמו באהבה. למה? כי אדם שיש לו אמונה בקדוש ברוך הוא, מבחינתו כבר הגיע המשיח. כלומר, הוא לא צריך משיח. אדם שצריך לדעת, יש בתורה עצות שיביאו לך שמחת הנפש. אתה לא צריך מנוחת הנפש, משיח לא, אתה לא צריך משיח בשביל מנוחת הנפש. יש עצות בתורה. אלא מה? אדם לא רוצה לעבוד על עצמו לפי עצות התורה, אז הוא מעדיף לחכות כבר למשיח. יבוא המשיח, יעשה את העבודה. אבל זה לא ככה כתוב בספרים. אדרבה, כתוב בספרים שיבוא המשיח, כל אחד כפי עבודתו יקבל את הדרגות מאז שיבוא משיח. כלומר, אם אדם לא עבד כלום, שיבוא משיח, איך אומרים? יקבל, אולי איזה משהו מסוים, אבל מה יש עוד? כל הנקודה זה כמה אדם עבד לפני ביאת המשיח. ועל פי זה הוא מקבל, לכן האדם צריך לעבוד תמיד על מה? על האמונה. איך עובדים? מתפללים. מתפללים לקדוש ברוך. איך בא לרבנו הבעל שם טוב, זכותו יגן עלינו, אמן, רבותיי. אמר לו, הרב, אני יהודי פשוט עמך, כמו שאומרים. לא יודע ללמוד, לא מבין תוספות, לא יודע הגמרא, הרב. אמר הבעל שם טוב, הרב, אני גם אין לי כוח לעשות מצוות, אגיד לך את האמת. אין לי כוח כל המצוות האלה של התורה. אמר לו, הרב, תן לי משהו קטן שאני אעשה, ואני אהיה בטוח שיש לי עולם הבא. משהו קטן, אני אעשה אותו כל החיים. הבעל שם טוב, הביא לו חבילה, חבילה. תשמע מה אמר לו. אמר לו, אני אביא לך. משהו קטן, אמר לו, מה הרב? אמר לו, תקבל כל מה שיבוא עליך באהבה. אור הבא. כל מה שיבוא עליך, תקבל באהבה מהקדוש ברוך הוא. ככה אתה השם רצית? שהאישה תצעק היום? ברוך השם, זה הכי טוב בעולם. אין משהו יותר טוב מזה. אם לא היית צוחקת, זה לא השידוך שלי. בעל בפרנסה, בעל בעבודה, הילד מתחצף, פתאום נופל מהישיבה, חס ושלום. אין לו כוח פתאום ללכת ללמוד. לקבל את זה באהבה, אמר לו הבעל שם טוב. אמר לו, נו הרב, נו, ואז? אמר לו, אם תקבל כל מה שיבוא עליך באהבה, אני מבטיח לך לא רק עולם הבא, אני מבטיח העולם הזה ועולם הבא. ככה אמר לו הבעל שם טוב.
מה זה העולם הזה? יהיה לך טוב בחיים, יהיה לך טוב, שפע, פרנסה, בריאות, כל טוב. אמר לו אותו יהודי ורבנו, אמר הבעל שם טוב, ואיך זוכים לזה בעצמו? איך אני אזכה לקבל את הכל באהבה? לא, מה, זה דבר קל? איך אני אזכה לקבל את הכל באהבה? אמר לו, עדי תפילה, תבקש מהשם ושים חלקנו עמהם, אנחנו אומרים בעל הצדיקים, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמחה ושים חלקנו עמהם. אתה צריך לכוון שחלקי יהיה כמו רבנו בחיי, שכתב את שחר הביטחון, שיהיה לי אמונה כמו, שיהיה לי ביטחון כמו. רבותיי, עכשיו ימי ספירת העומר, כל העניין זה שאנחנו רוצים, מתגעגעים לקבלת התורה, מתגעגעים, סופרים את הימים, עוד יום. למה? כי העיקר זה שאדם רוצה להיות כמו רצון הקדוש ברוך הוא, ואדם צריך להגיד לקדוש ברוך הוא למה ניגרע. עם ישראל שהיו טמאים, לא היו נימולים, נכון? הגיעו לקדוש ברוך הוא, אמרו לו, הגיעו למשה רבנו, אמרו, למה ניגרע? מה שונה אני ממנו? אני יהודי והוא יהודי, למה הוא יקבל פסח ואני לא קיבלתי פסח? מה, בגלל שלא מלו אותי? מה אני אשם? מה עשה הקדוש ברוך הוא? יצר להם פסח חדש. אומרים רבותינו, אדם צריך לצעוק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אני גרע? למה רבנו בחיי כתב את שער הביטחון וקיבל כזה אמונה ואני לא? מה אני שונה? כמובן שכל הצדיקים מעלינו, אבל כל אחד צריך לשאוף להגיע כמו כל הצדיקים. כל אחד צריך לומר, אני אהיה כמו משה רבנו. ככה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא בתפילה. ככה כתוב בספרים. ריבונו של עולם, למה אני גרע מהחפץ חיים? למה? אדם רואה שהוא נופל בלשון הרע, צעק להשם, למה אני גרע? למה החפץ חיים זכה שבירת הלשון? שבגיד נשם הוא הראה לתלמידים שלו את השיניים שלו, כל השיניים שלו שלמות, יפות ובריאות. אמר להם, זה שכר מי ששומר את הלשון. למה אני גרע? אני צריך לצעוק להשם. אדם רואה, היה חסיד אחד, הגיע לאדמור שלו בשבת, בשולחן שבת. אמר לו, הרב, למה נגזר עליו שינתחו אותו? הוא צריך לעבור ניתוח. כמובן, לא כל אחד שעובר ניתוח זה אומר שהוא כזה, כן? עם ישראל צדיקים, ירדו שלי כל עם ישראל רפואה שלמה. יש כאלה שעוברים ניתוח בגלל זה. אמר לו, למה? אמר לו, בגלל שאתה מנתח אנשים בשולחן שבת. היי, יושב בשולחן שבת עם הגרעינים? זה ההוא? לא רוצה להגיד לך מה שמעתי עליו. כן, ראית הרב הזה מה עשה? וואי, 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 ראית מה נהיה איזה בלגן? ראית זה? ככה רבותה, אתה יושב מנתח אנשים בשולחן שבת. ואשתו? כל המוסיף הרי זה משובח. הוא, רק הוא, גם אשתו בדיוק אותו דבר. הוא ואשתו שתי רעים, הקדוש ברוך הוא יעיף אותם מהשכונה שלנו. מדבר על השכם, יושב בשולחן שבת, מנתח את האנשים, מנתח, עושה ניתוחים. אומר לו, אדמור, אל תנתח, אנשים לא ינתחו אותך. לא, ולכן, אני אומר, כולנו, אני אומר לעצמי גם, מי לא נופל ביצרה של לשון הרע? לכן אדם צריך לצעוק לאשר, בואו שואל, למה אני גרע? אתה רואה שאתה נופל בלשון הרע, למה אני גרע? למה אני שולה בחפץ חיים? ככה צריך להגיד לבורא עולם. ריבונו של עולם, החפץ חיים בן שלך, אני גם בן שלך. למה אני לא אזכה כמו לשמירת הלשון? אדם רואה נופל בשמירת העיניים, כל היום כמו וישרים, משוטט עיניו, שוטטו ברחובות ירושלים. יבקש מאשר, ריבונו של עולם, למה אני גרע? למה אני לא כמו יוסף הצדיק? למה? למה אני לא כמו יוסף הצדיק? בזכות יוסף הצדיק, אפרים אומן, אז זה לי לי לי. לי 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 היי והאיר עינינו בתורתך ודבק ליבנו לי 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 במצוותך ויחד לבבנו לאהבה. לא צריך לבקש באשר מהאיר עינינו, בואו שם תאיר את עיניים בתורה. לכן רבותיי, אומר הפלא יועץ, בשעה שאדם מתבודד לקדוש ברוך הוא ביום, יכול להשיג יותר מיום שלם של לימוד תורה. תראו, פלא יועץ צריך התבודדות. להתבודד להשם, לבקש ממנו, במילים שלך, בשפה שלך יש, אומרים, כתוב, יש תורה שבכתב, יש תורה שבעל פה. אותו דבר, יש תפילה שבכתב, יש תפילה שבעל פה. אדם צריך לבקש מהשם. יש דברים שלא כתובים בתפילה. את המריבות שלך עם אשתך בבית, כתוב בעמידה? זה לא כתוב בעמידה. אז יש תפילה שבעל פה. היה בזמן אחד רבנו, אומרים מעשה בחכם אחד וזה מיוחס לבן ישראל. לא יודעים בבדרות אם זה הבן ישראל, אבל זה סיפור אמיתי. חכם אחד שהגיע אליו יהודי, אמר לו, כבוד הרב, יהודי רבותיי עשיר, מיליונר, מיליארדר, אמר לו שהוא רוצה סגולה שאשתו תמות. לא פחות ולא יותר, סגולה שאשתו תמות. בוא לרב. אז הרב אמר לו, למה אתה רוצה שאשתך תמות? בוא, אני דיין, אני אביא לך גט, תביא לי אשתך גט, תתגרש.
מה קרה? שישתגעת אבות? שמור סיפור. אמר לו הרב, אמר לו העשיר, שמע הרב, מה שהאישה הזאת עשתה, הוא אמר לו על עצמו שהוא לא יראה שום נחמה, רק אם הוא יראה אותה בקבר. לא יעזור לו גירושים, לא שיכניסו אותה לכלא, רק שהוא יראה אותה בקבר, רק כך הוא יתנחם. בקיצור רבותיי, אותו חכם שמיוחס לבן איש חי, אמר לעשיר הזה, קלט כבר את כל הסיטואציה, את כל הבעיה, תשמע כבודו, אמר לו, אני יש לי פתרון בשבילך. אמר לו, מה הפתרון? אמר לו, הגמרא אומרת, בעוון נדרים, אשתו של אדם מתה, נכון? בנים מתים לו עלינו, אשתו של אדם מתה לו, על השם הציע אותנו מעוון נדרים. ואמר לו, אתה תקום בשבת בספר תורה, תגיד שאתה נודר, שאתה בונה מקווה, אור רבה כבודו, שאתה נודר, בונה בו מקווה לגברים. למה אז באותו מקום לא היה מקווה לגברים, מקווה מפואר יפה, ואתה אל תבנה את המקווה. אל תבנה את המקווה, מעבור נדרים, אשתו של אדם מתה, שבועיים שלוש, אשתך בקבר. ככה אמר לו תורב. עכשיו למה הוא אמר לו תעשה את זה בבית הכנסת? למה הוא אומר השוחה, אוך נדר על דעת רבים, קשה מאוד להתיר אותו. נדר שאדם נודר סתם בבית שלו, פעם, איפה שאני מוסר שרואים בשבת, אז בא אחד, אומר הרב, נדרתי שאני לא נכנס. נכנס יותר לבית של הבת שלי, כעסתי עליה, עשינו לו התרת נדרים, אבל אם זה נדר הדעת רבים שיש 10 אנשים, זה קשה מאוד להתיר את זה. אז בקיצור העשיר הזה אמר לו הרב, והיא תמות, אמר לו שבועיים שלוש היא מתה. אמר לו הרב על עיני ועל הרסי. בא בשבת, נדר, גם קיבל כבוד, מה אכפת לו? נודר נדר שבונה מקווה לגברים הכי יפה פה בעיר. כולם מחיאות כפיים, אוהבי עשיר רבים. בקיצור רבותיי, מסופר שמה שהרב שמייחסים את זה לבן איש חי קרא לו אחרי התפילה, אמר לו תראה אני הבאתי לך סגולה נכון שתראה תמות, אמר לו כן הרב תודה רבה מה שבקש תקבל, אמר לו אני לא רוצה כסף לא רוצה תרומה אני מבקש לך את הבקשה אחת, אמר לו מה הרב, אמר לו אתה עכשיו נשאר לאשתך שבועיים שלוש לחיות נכון, מה אכפת לך עוד שלוש שבועות היא מתה, מעכשיו תפנק אותה. תן לה מה שהיא רוצה, שחרר את האשראי, תן לה כסף, שתייה, אוכל, בגדים, תכשיטים, ואם היא צוחקת עליך, בלום בירה. איך אומרים? תהיה בעל טוב, תהיה ילד טוב ירושלים, שלוש בועות. אמר לו, הרב אין בעיה, לא ככה תהיה בקבר, נכון? אתה אמרת, כן. הלאה, הלך למחרת, הביא לי אשתו את האשראי, אמר לה, מהיום, כל שערי אוצרותיי פתוחים בפנייך. מה שאת רוצה, תקני. למה הוא היה קמצן כל החיים שלו, שקל לא הביא לה. אבל הוא ידע שהיא תמות, אז הוא הסכים. טוב, פתאום אותו יום בערב, אחרי שקנה את השירים, הוא מקבל ארוחה, הוא מקבל מופלטות. מקבל אוכל טוב. למה? אף פעם לא הייתה עושה סעודה, הייתה אישה רעה. לא הייתה מכינה לו אוכל אף פעם. בקיצור, רבותיי, עובר שבוע, העשיר הזה דופק בדלת של החכם בן איש חי. בא השמה של הרב, אמר לו כבוד הרב, העשיר הזה שנדר את הנדר, בוחר בחוץ, דמעות שליש. אמר לו תכניס אותו. אומר לו, מה, הרב אומר לעשיר, אומר לו, מה קרה, היא נפטרה כבר? מה קרה, למה אתה בוכה? אומר לו, הרב, תעשה טובה, תבטל לגזרה. בבקשה ממך כבוד הרב, תעשה טובה, נהייתה אישה, אתה לא מאמין לרב בשבוע הזה, פתאום לא יודע איך שנדר את הנדר, השתנתה פלאות. אמר לו, הבן איש חי, אין לבטל את הגזירה, אתה רוצה? אתה צריך לבנות את המקווה בשביל שהיא לא תמות. למה נדר על דעת רבים אפשר להתיר אותו. בקיצור, הבן איש חי הרוויח, גם בנה לו מקווה לגברים, לכולם, גם עשה להם שלום בית. הבן איש חי אמר, אתה תהיה טוב לאשתך, היא תהיה טובה אליך. לכן, זה היה רבי נתן עליו השלום. פעם בא אליו איזה אחד, אמר לו, הוא היה שכיר, זה היה סוחר בשוק. והוא כל היום היה עובד קשה. הוא היה אומר, מה היה מנחם אותו? שהוא היה חושב לעצמו, אומר, בעזרת השם בלילה אני אבוא לבית, אשתי בטח תקבל, תגיד לי איזה בעל טוב אתה, איך עבדת קשה, ויהיה על השולחן מאכלים טובים וערבים לכך. הוא אומר לו, הרב, אני מגיע קודם לבית, אשתי פותחת, איזה קבלת פנים, משתבר שמול עד, קבלת פנים של צרחות, של צעקות, לא אוכל ולא לעליים, אפילו לא כוס מים. אומר לו הרב אני רוצה להתגרש, לא לזה ייחלתי. רבי נתן אמר לו אתה טעות שלך למה? כי אתה כל היום בשוק חושב איזה קבלת פנים יש לך תעשה לך ותעשה לך שטיח אדום, תעשה אותך מלך סעודי אתה חושב.
ואז אתה מקבל כללות, אתה רוצה להתגרש. אמר, אתה תדמיין שאתה תבוא לבית, היא תרביץ לך. לא תקנן, תרביץ לך. תצא להסביר הסיטואציה שלא קרת עדיין. ואז שתבוא, תראה שזה רק כללות. תגיד, המצב מאוד טוב, לא נורא. מפה רבותיי, ולמה הרבה אתה אמר לו את זה? כי כל אדם צריך לדעת, כתוב בספרים הקדושים, שעם כל העבירות שעשה לי, אני מדבר על עצמי, אתם צדיקים, אתם כל אחד יחשוב על עצמו, כל מה שהוא עשה, לא מגיע לו כל מה שיש לו. לא מגיע לו, וגם הרע שיש לו, כמו שכתוב, אומר רבנו הבעל שם טוב, ואהבת לרעך, כי כמוך אני אשר, אומר, מה זה ואהבת לרעך? תאהב את הרע שבא לך, כי כמוך, כי איך שאתה, זה עוד כלום ממה שמגיע לך. אז מה, אתה שיאמר לך מילה פה ושם, זה ככה, הרי אתם יודעים שסיפרתי לכם, שהיה, לא יודע אם סיפרתי לכם, אחד השעורים שסיפרתי, שהיה איזה מסופר את אחד מרבותינו בעלי החסידות, שבא בא אליו איזה תלמיד, אמר לו, הרב, אשתי עכשיו הרגיזה אותי בבית, מה אני עושה, וזה. אז הרב הסתכל עליו, אמר לו, אני מקנה בך. אמר לו, למה אתה מקנה בי? אתה יש לך בני על הרב הרבנית, יש אותך יעתרת בעלה. מה אתה מקנה בי? הוא אמר, תראה, אם אדם עכשיו, אני ממשיל את מה שהוא אמר, אדם עכשיו יש לו בית משפט, קנס על $1,000,000. $1,000,000 רוצה לקנוס אותו, עכשיו יש לו משפט גורלי. האם הוא מתחייב $1,000,000 או לא? בדרך לבית משפט מתקשרת אליו אשתו, אתה בדיוק כמו אבא שלך אתה. אתה לא תשתנה בחיים, בקיצור, מגדפת אותו. תגיד לשאול אותך שלא, הוא מתייחס לזה? אין לו זמן לחשוב על זה בכלל. הוא אומר לאשתי, תעשי טובה, נריב אחרי זה, בסדר? אני עכשיו בדרך לבית משפט, מספיק יש לי יד על הראש. נכון? אומר לו הרב, אתה איבדת עיניים מזה שאשתך אמרה לך מילה, זה אומר שהמסב שלך הוא חבל על הזמן. הכל טוב, אין שום דבר שמדאיג אותך, רק המילה שהיא אמרה לך, אז יש לי מה לקנות בך. רבותיי, איזה מוסר השכל זה, איזה מוסר השכל זה. לפעמים אדם, יש לו איזה צער מזוטות, הוא פגע בו, הוא העליב אותו, השכן זרק למטלות כביסה. לא יודע מה, כל מיני שטויות, הוא עקף אותו, הוא צפר לו, גיסו זרק לו איזה מילה. יהיה חביבי, תגיד לעצמך, בוא להם, אם זה מה שמטריד אותי, זה אומר שהמצב שלי הוא חבל על הזמן. הרי אם באדם היה לו צרה אחרת אחד ושלום, זה בכלל לא המזיז, זה לא הדבר הזה. לכן כמה אדם צריך להודות להשם כל הזמן, בואו שעריו בתודה, אומר דוד המלך, שערי דמעה לא ננעלו, אומרת הגמרא. אם תפקה להשם, אני לא אנעל את השערים. אבל אם תגיד תודה, בואו שעריו, אני פותח את השערים. לא אני לא נועל, פותח. זה ההבדל בגמרא. בואו שערה בתודה, שערה דימה לא ננעלו, נכון? תביא את ההבדל. לאחר כמה אדם צריך כל הזמן להודות להשם, להודות ולהלל. כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לכם, השם יתברך, על בית כנסת מוסה יוף, לי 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 לי. גם אז אתה צריך להגיד תודה להשם. יכול לשבת בשעה 2 בצהריים ללמוד תורה. רבו, איפה יש שם כזה, רבותיי? עכשיו בשעה 4 אנשים בשיא הלחץ בעבודה, בעצבים, אדם יושב פה עם כוס עוד הכרה, שומע על דברי אמונה, כמה אדם צריך להודות להשם כל הזמן שהוא נשאר דתי בכלל. פעם הייתי בית כנסת מוסר שיעורים, אז היה יהודי אחד, היה קבוע בנשור, כל הזמן. אז פתאום הוא נעלם. אחרי איזה חודשיים, ראיתי אותו הולך עם כלב, בלי כיפה. היה כל שיעור לא מפספס, היה גם נהנה מהשיעור, הוא מתרזק. אני יודע אותו לקו סור, לא יודע מה קרה לו, אבל אמרתי לו, מה שלומך, למה אתה לא בא לבית כנסת? אומר, מכילה, אל תדבר איתי על דעת, כל טוב. אמרתי, כמה אדם צריך להגיד להשם תודה רבה, אתה לא מובן מאליו, שאתה בשיעור תורה, תגיד אז תודה רבה להשם, למה אם לא תודה? חס ושלום יכולים לקחת לך את זה. מי אמר את זה? המדרש. אומר המדרש בשוחר טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, ככה אומר, נכון? אומר המדרש. מה זה הודו להשם כיתו? אין לישראל שישלמו, זה חוסני, מקב חוסני. אומר המדרש, אין לישראל שישלמו לקדוש ברוך הוא על כל טובה שעושה עם האם, אלא בהודיה בלבד. זה לשון המדרש שוכח טוב. אין לך איך לשלם לבורי העולם אלא שאתה אומר לו תודה. אומר דוד המלך, השלם תודות לך. אני משלם לך בתודה. עכשיו בן אדם, רבותיי, הולך לסופר, קונה בהקפה. חודש, חודשיים, שלוש. תלוי בקרדיט של המוכר, כמה הוא עצבני, כן? לפעמים פעם אחת הוא מתעצבן. אחרי שלוש חודשים, אגיד לך, אדוני, אל תבוא לסופר, עד שלא תלם שלם, אין לך קשר לפה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו, ונותן לנו, ונותן לנו, ונותן.
אם אנחנו לא אומרים תודה, אומר רש"י, כמה אני אביא לך בהקפה? אז לפעמים הוא מזכיר לך, הוא קח את זה קצת, תגיד תודה. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, כמה שתגיד תודה, אני אתן לך ואתן לך. לכן האדם כל הזמן שאומר תודה, אף פעם לא קחו לו. למה? תמיד הוא משלם. איזה רבי, אשתי ברחה מהבית. אמרתי לו, פעם אמרת להשם תודה על אשתך בכלל שיש לך אישה? אתה יודע כמה אנשים הוא מקווה זיווג יש בדור הזה? אז השתשם, הרי שהוא לא אומר תודה, כל יום יש לו אישה, מבשלת, מה זה אישה? זה עוזר צמוד, חד ושלום, אישה זה לא עוזר, אישה זה שכינה קדושה, אבל מה שהיא עוזר בבית, היא עוזרת לך, מה היא עוזר? מי היה מחפש לך, מי היה מגייס, מי היה מבשל, מי היה מתגן? אמרת לך, זה תודה? אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעשה לך איזה שבוע אחד ויברח. תגיד לי, תודה, עכשיו על כל הרבה הזה, מהיום של החתונה, עכשיו אני אחזיר לך את אשתך. לכן האדם שאומר להשם תודה, לא לוקחים ממנו. ואדם צריך לדעת עוד סוד שאומר רבי יהודה זאב ליבוביץ, שזכותו היינו אמן שהיה צדיק גדול בבני ברק, עליו השלום, הוא אומר רבותיי שאיך שאדם אומר תודה, מיד יבקש בקשה. תמיד, תגיד, בוא נגיד עכשיו, ריבונו של עולם, תגידו אחריי, ריבונו של עולם, תודה רבה לך השם על התורה. עכשיו צריך לבקש, ריבונו של עולם, תמיד המשיח ברחמים עוד היום. למה? כל פעם שאומר תודה, כל אחד זה עשו לתת לכם דוגמה. עכשיו כל אחד ייקח את זה לעצמו, אומר, מאיפה הוא מביא את זה הרב ליבוביץ' עליו השלום? הוא אומר בתהילים, דוד המלך אומר לך אסבח זבח תודה ובשם השם יקרא. מיד שאני אומר תודה, אקרא, אני אבקש בקשה. למה זה נהיה עת רצון? כי אתה אומר תודה, בואו שערה לפתח השערים, עכשיו תבקש מה שאתה רוצה. עדי השעה הזאת שעת רחמים לי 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 ואת רצון מלפניך. לכן רבותיי, זה אני אומר כמה חשוב, כל אחד מהשיעור פה יקבל על עצמו 5 דקות ביום, 10 דקות ביום להגיד להשם תודה על כל הטוב שיש לנו. אתה מבין? עזבו עכשיו על הרע, טוב? להגיד תודה להשם על רע, נכון, זה קשה, צריך להגיד תודה, אבל בואו נתחיל להגיד על הטוב, על הטוב שיש לנו בחיים. אמרתי לכם, סיפרתי לכם שהרב יהודה יאיר עליו השלום הלך לרחל אמנו על שלוש, שהילדים שלו לא התחתנו. הרב יאיר עליו השלום, הרב של מוסררה שהיה, וככה סיפר הבן שלו בשבעה, שהוא היה, שהיה בא כל שבוע לרחל אמנו, והיה בסוף השנה, שהוא אחרי שנה של תפילות, שהוא התפלל על הילד, אמרה לו רחל אמנו בחלום, רוצים כבר להביא לך את הישועה, אבל למה אתה לא אומר תודה? למה אתה לא אומר תודה בכלל שיש לך ילד? ואז הוא עשה סעודת הודיה, באותו שנה התחתנו. לכן האדם כל הזמן צריך להגיד, קודם כל איך מתחילים? באמירה תודה לקדוש ברוך הוא. תודה רבה לך השם בכלל שאני חי על חיינו המסורים בידיך. תודה רבה לך בכלל, חתן סופר אומר כל הצרות שבאות האדם, כי הוא לא מודה להשם על מה שיש לו. ככה כותב החתן סופר, זה מובא בספר אמונה וביטחון של רבי דוד אבוחצירא השיחי. אומר כל הצרות של הבאדם, למה אתה לא אומר תודה על מה שיש לך? זה כמו כפיות טובה. אדם חי, תגיד להשם תודה בכלל שאתה חי. תודה רבה כבודו, השם ישמור אותך במחילה. תודה רבה, השם ייתן לך כל טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היה איזה יהודי אחד סיפר לי בעצמו רבותיי באופן אישי, קוראים לו אבי דן משמואל הנביא. הוא אמר לי שהוא קנה רכב יפה, חבל על הזמן חדש מהחברה בצבע שחור. עכשיו אשתו במקום רטת הרכב, בא אברך עד שקנה רכב טוב וזה, אתה יודע, עמדתי בשביל אברך ציאת מצרים. כמה הוא חסך, כמה הוא עבד, כמה עזרה מפה משם, קנה רכב טוב. לא עכשיו מרצדס, רכב טוב. קנה בצבע שחור. אשתו יורדת, רואה את הרכב, במקום שתגיד תודה רבה, איזה רכב, השתבר שמו, אבל למה שחור? למה לא ורוד? למה לא בצבע אדום? מה זה צבע שחור? טוב, הוא אמר תודה רבה לך השם גם על ההערות של אשתי, הכל לטובה. בקיצור, למחרת הוא אומר, הוא חונה את הרכב שלו ליד איזה קיוסק, הראה לקנות ארטיק, לא יודע מה קנה, בחיתקולה משהו, היה לו חם. אז הוא השאיר את הרכב מונע, אמר שנייה אחת לראות את הקיוסק, מי יקנוב את הרכב? הוא לא שם לב, יוצא, אחרי 2 דקות, אין רכב. חדש, הכל עבד עליו. אמר תודה רבה לך, הקדוש ברוך הוא, אמר תודה רבה לך, ריבונו של עולם, שהלך הרכב, התחזק באמונה וביטחון. באמת, הוא שומע הרבה שיעורים של אמונה וביטחון. בקיצור, הוא אומר, רבותיי, מספר לי בעזור באופן אישי. הוא אומר, אמרתי לקדוש ברוך הוא תודה, הגשתי תביעה למשטרה, עשיתי השתדלות וזהו, קיבלתי את הכל באמונה. אחרי שבוע מתקשרת אליו המשטרה, אומרת לו, הרכב נמצא, הרכב שלך למטה. הוא יורד, מה הוא רואה? רכב בצבע אדום. מה התברר? ערבי גנב אותו, ערבי מועבים בצבע אדום.
הקדוש ברוך הוא צבא לו את הרכב בחינם פשוט. זה בעדה בעצמו סיפר לי, כל יודן. רוצה ללכת את הטלפון שלו, כשיור, מי שרוצה. אשתו הייתה מפסודית, וגם הוא היה מפסוד, למה חסן אמרו, אוי, לא עזבה אותו. הוא רצה ללכת לצבוע ביוק את הרכב, באותו יום. אבל משהו אמר, משהו אמר לו, תקבל באמונה, אני אצבח את הרכב. אל תדאג, זה עלי הצבע. לכן זה רבותה, אדם שהולך עם האמונה בקדוש ברוך הוא רק מרוויח בחיים. וכמו שאמרנו, איך זוכים לאמונה, אמרנו בתחילת השיעור, מה לימד לנו הבעל שם טוב? שמתפללים על האמונה. אדם, ריבונו של עולם, תן לי אמונה, תן לי להאמין בך שהכל לטובה. הוא אומר, כשהאדם יודע שכל מהוראותיו לטובתו, זאת הבחינה מעין העולם הבא. אדם מרגיש גן עדן בעולם הזה. גן עדן, הוא לא מרגיש פה גיהנם. למה? בעולם הזה יש כאלה מרגישים גיהנם, יש כאלה מרגישים גן עדן. זה תלוי כמה אמונה יש לך בעולם. כמה אמונה יש לך בחיים. לכן רבותיי, גם בשלום בית של האדם, תדעו לכם רבותיי, כמה יש בשלום בית בדור הזה. הכל תלוי באמונה של האדם. אם האדם יודע שמה שאשתו אומרת לו זה ביזיונות בשמיים, הרי כל אדם רבותיי, כמה אנחנו חייבים את הביזיונות? למה? לא מדבר עכשיו על ביזיון בקנה מידה של תקשורת של זה. כל באדם, בעבירות שלו היה רבי שלמה מזביל עליו השלום. הייתה לו בת חוללית לו עלינו. היה לחום, פעם אחת עלה לחום גבוה, זה מחלה שמישהו, אם עולה חום גבוה לו עלינו, יכולה לבוא תוך כמה רגעים, מחלה נדירה. איך שקרה לה, אמר לי, אשתו אל תדאגי. יצא לבחוץ לרחוב, עשה איזה משהו מוזר, משהו משונה, רבי שלמה כמזביל. עשה איזה משהו מוזר, לא יודע איזה קול, עשה איזה משהו מצחיק, וצחקו עליו ברחוב. אמרו, זה תראה, זה משוגע. זה טיפש, זה שטודניק. חזר, אמר לזה, הוא קיבלתי ביזיון, עכשיו הילדה תהיה בריאה. ונהייתה בריאה. אחרי זה, לימים שהוא התפרסק כבר בתור רבי שלמה מזביל, מי יצחק עליו? זה הרב מזביל. עוד פעם זה קרה לה, ואז הוא יצא גם, עשה איזה משהו משונה, אבל אף אחד לא צחק עליו. אמר לאשתו, אם לא השגתי ביזיון, אמר על עצמו, כנראה שהבת שלו צריכה למות לו עלינו. וככה היה שהבת שלו מתה. לכן רבותיי, תראו מה זה, כמה זה טוב שהאדם מקבל ביזיון מאשתו. מה אתה מעדיף, שיבזו אותך בבית כנסת את כולם? או שאתה מעדיף שתראה תגיד לך איזה מילה בבית? מה עדיף? אה? מה כבוד אומר? אה? מה עדיף, שיצגו עליו בעלם ברחוב, בעבודה, יבזו אותם, נהיה עבודה? בא עם אשתך בבית, זה אשתו כגופו. באדם עוד מעביר, מבליק, וזה הכל משמיים, כדי לזכך את האדם מעוונותיו. כמו שרבנו האריזה, שאל את המדים שלו, אמר להם, במה התרפרו עוונותיכם? אתם רוצים איסורים? אמרו לו לא. אז מה אתם רוצים? צרות? אמרו לו לא. אמר להם, אלה בביזיונות. ולכן ביזיונות זה לא כמו שאנחנו חושבים עכשיו איזה מישהו יבוא, לא יודע מה יעשה לך. יפרסם, עשה לך כתבה ביתד נאמן. אנחנו לא בקטגוריה הזאת. ביזיונות זה מהאישה, מילה פה, מילה שם. בדיוק, ביזיונות בטוב טעם, אה? זה עיתון בלי טעם. זה עיתון בלי טעם, ברוך השם, אני לא יודע שום עיתון. אני יודע רק את השמות שלהם, לא קראתי אותם ברוך השם, לא קורא אותם ברוך השם. לכן אני אומר, זה רבותיי, שאדם מבין את העניין הזה שכל מה שקורא לו זה משמיים. כל פעם חוזר לאמונה, כמו שאומר רבנו הבן ישראי על הגמרא עם רבי עקיבא. אז הוא אומר, לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל דעביד החמלה את המעביד. אז אומר רבנו הבן ישראי, שאפילו אם אדם בלב שלו לא מצליח להאמין שזה טוב, מספיק שהוא אומר את המילה הכל לטובה, עצם הדיבור העצמו יש לו כזה כוח שמהפך את הצרה לטוב. ככה כותב בבן יהוידע, לגמרא בברכות, בסמ"א. ככה תראו בבן ישראי, אומר רק הדיבור בעצמו, שאדם אומר הכל לטובה. הכל לטובה. נתקע רכב, השתבח שמו, הכל לטובה. בלב שלך איזה הכל לטובה? בלב שלך אתה גועש ורועש. אומר עצם הדיבור עצמו משנה את הכל ומהפך לאדם את הכל לטובה. לכן זה רבותיי, כמו שאומר, עוד פעם הוא חוזר לבעל שם טוב הקדוש. כמו שאמר רבי אלעזר, אומר כל חיסרון שהאדם יש לו בעולם, או שלא יתפלא על זה בכלל, או שלא יתפלא על זה מספיק. משה רבנו עליו השלום אומר לעם ישראל, אומר להם במסכת עבודה זרה, שאמר הקדוש ברוך הוא, מי ייתן? והיה לבבם זה להירא אותי כל הימים. אז משה רבנו אומר לעם, אומר, היה להם לעם ישראל, אומר, תן לנו! הקדוש ברוך הוא, כמו שתחשבו עכשיו, מרן הראשון לציון, יושב פה, הלוואי ויהיה לי כוס מים. אם אף אחד לא קם, זה כבוד, בזיין כבוד לתורה. הרב אומר, אני רוצה שיהיה לי כוס מים. מי שחכם אומר, קם, מביא לי כוס מים. הקדוש ברוך הוא אומר, מי ייתן? והיה לכולם יראת שמיים. אף אחד בעם ישראל לא מגיב. מה היה צריך להיות, אומר משה רבינו, מה היה צריך לעשות? לצעוק להשם, תן לנו יראת שמיים! מפה הוא אומר, ואז המהרש"א שואל שאלה על הגמרא הזאת. אומר המהרש"א, איך אתה אומר
איך אתה אומר, אומר המהרש"א, שיבקשו תן לנו יראת שמיים? הרי הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, נכון? אז מה יבקשו יראת שמיים? הרי זה בעדיים, יגיד להם הקדוש ברוך הוא, זה בעדיים שלכם יראת שמיים. מה אתה מבקש ממני? ככה שואל המהרש"א. דרך אגב, את אותו שאלה אפשר לשאול על כל העמידה. בכלל, הקטעים בעמידה. אתה אומר, השיבנו, אבינו את תורתך. מה אתה מבקש, שיבנו, אבינו את תורתך? יראת שמיים זה בעדיים שלך. מה השיבנו? אני אשיב אותך, אתה צריך להשיב את עצמך. זה שאלה. אומר המהרש"א, שמעו את זה המילים של המהרש"א. במסכת עבודה זרה בדף ה'. הוא אומר, מכל מקום, יש ביד הקדוש ברוך הוא להטות לב בין האדם לטובה. זה יסוד העצום בדברי המהרש"א, רבותיי. שהאדם, אם מבין אותו, הוא כל היום מתפלל על יראת שמיים. למה? משיב הרוח ומוריד הגשם. אומרים רבותינו, אם אדם מבקש רוח, יש לך רוחניות, ממילא יש גשם כשמיעות, פרנסה, בריאות. איך אומרים? זה כמו שאומרים בדירה, לא בדירה, אומרים משל, שיהודי הגיע לסופר, אז הוא אמר לקופאית, תביא לי 10 שקיות. הקופאית אמר לו, אדוני, אין בחינם, זה עולה כסף. היום זה כבר עולה כסף, שקיות, לא? אז אמר לו היהודי, אמר לו, אבל הוא שעה לפניי, הבאת לו 30 שקיות. אמר לו, מה אתה רוצה? הוא קנה מוצרים, קנה הרבה דברים, אז מי שקונה דברים, במחיר של... במחיר, מקבל שקית על הדרך בשביל לסחוב את זה, ואתה רוצה שקית לבד? אומר אותו דבר, אדם בא לקדוש ברוך הוא מבקש רוחניות, מבקש רוחניות, זה עיקר הסחורה, מקבל ממנה שקיות כדי שיוכל לעבוד השם. שקיות, בריאות, פרנסה, נחת מהילדים, אבל אם אתה מבקש רק את השקיות, פרנסה, בריאות, זה, אומר לך, כשברו, איפה הסחורה? שקיות לבד עולה כסף. לכן רבותיי, זה מה שאומר רבנו אמר שם, מכל מקום יש ביד הקדוש ברוך הוא להטות לב. לכן האדם יש לו בעיה ברוחניות, יצעק להשם, כל הזמן פעיל להשם. למה האדם, כל הצרות שלו זה בעיות ברוחניות. בעיות ברוחניות רבותיי, מה האדם סובב? מה התאוות שלו? מה התאוות? תאוות האכילה, תאוות שינה, פגם עיניים, תאוות ביטול תורה. זה תאווה להתבטל מתורה, לדבר לשון הרע, להתעסק בעיתונות. אדם שיש לו רוחניות, הוא כל הזמן שמח, כל הזמן יש לו משהו שממלא אותו. זה כמו שקראתי פירוש יפה. אומר לה, רבי חיים בן הקשה אומר, עשה כסבור זכות ישראל. אומר, למה השם הביא לנו הרבה מצוות? לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. אומר, למה? שהאדם לא יהיה לו זמן כמעט לעשות עבירות. כלומר, הקדוש ברוך הוא הביא לנו כזה יצר הרע מאש! עד, איך הגמרא אומרת? עד מאש ואני ועל הביסרה. הוא מאש, אני בשר. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה, הביא לנו מצוות. בוא תשמע שיעור תורה. בוא תעשה פסח, תעשה שבועות, ספירת העומר, תעשה שחרית, מנחה ערבית, תיאת ידיים. באדם בבוקר יהודי שמקיים שולחן ערוך, אין לו זמן בבוקר לנשום. אין לו זמן לנשום. יאללה, על הבוקר, גור, יאללה, תיאת ידיים. ומי שמחמיר ליד המיטה, אחרי זה בית הכיסא, יאללה, אשר יצר, ברכות השחר, ברכות התורה, אל תאכל, אל תשתה, לך תפילה מתכסת. אסור לאכול לפני תפילה. אסור, לך תפילה, אלה קדישים. קדיש לפני, קדיש אחרי, ועמידה, ותלו כמה החזן סוחב. אחרי זה בא, יאללה, תן לאכול. משהו, רגע, כן, תיאת ידיים. תעשו תיאת ידיים. אחרי זה רוצה ללכת, ברכת המזון. אחרי זה צריך ללמוד תורה, כבר על קביעות ללמוד תורה. בקיצור, כל הזמן היהודים במצוות. כל הזמן, אחרי זה בעבודה רוצה לחזור הרבה, איך לישון, רגע, יש מנחה, יש ערבית. אומר הקדוש ברוך הוא, הרבה לנו הרבה תורה ומצוות, למה? שכמעט לא יהיה לנו זמן לעבור עבירות. כמעט אין לך זמן. גם מה שאתה עובר עבירות, זה אחרי כל מה שאתה עושה. רק כמה נשאר זמן. לכן רבותי, כמה אדם צריך, לכן העבודה שלנו, זה בזמן שנשאר לנו, ששם היה צריך להכשיל אותנו חד ושלום. להתפלל על זה שגם שם לא ניפול. לכן זה העבודה, מי שיקח לעצמו רבותיי, כמה דקות ביום לדבר עם הקדוש ברוך הוא, יראה איזה שינוי נהיה לו בחיים. למה שאתה מדבר, אומר, איך הוא כותב רבנו החפץ חיים? הוא אומר בסימן תקופה עין א' בשער הציון, תראו שמה, בחלק ו'. הוא מביא את השלה בשם האריזל. הוא אומר, גם בני תורה, אפילו בני תורה, בני ישיבות, שכל היום יושבים ועוסקים בתורה, אברכים. הוא אומר, אך יום אחד מן השבוע, ככה כותב, זה המילים של החפץ חיים, תראו שער הציון. התרחק והתבודד עם הקדוש ברוך הוא. אומר, יום אחד מתוך שבוע, יום שלם, אתה צריך ללכת למדבר, לא יודע לאיפה. כמובן למקום שיש לך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אומר, ויום שלם מתקשר לאל במחשבתו וידבר לבורא יתברך כבן אל אביו, כעבד לפני כולו. אז אנחנו עושים פה הקלה על החפץ חיים, לא אומר יום שלם. כמה דקות ביום אתה לדבר עם השם? כמה דקות ביום אתה צריך לדבר עם קולו? לפתח קשר עם הקדוש ברוך הוא. מה זה, אומר החזון איש, מה זה אמונה מוחשית? תפילה.
חזון איש קודם, מה יצא לקנות אמונה מוחשית? שעל כל דבר אתה מתפלל. נכנס לחנות העליים, ריבונו של עולם תעזור לי לבחור נעליים טובות. אני לא יודע מה טוב בשבילי. לפעמים אתה מוכר נעליים, אחרי שנייה, נקרא לו נעליים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם. נזכה תמיד לזכור את זה. כל הסומר גאולה זה תפילה. הגאולה של האדם זה אם הוא מבין שהקודם הוא בתפילה. אין לך זיווג, תפלל. אין לך שלום בית, תפלל. אין פרנסה, תפלל. כל דבר תפלל. זה העבודה שלנו, להתפלל וללמוד ולהתפלל. השם יזכה אותנו, נזכה לקבל מה שנזכה ברחמים, וכן יהי רצון ולומר אמן. ברכה וכבוד הרב. עובדים.